אשתי היקרה נאוה. אני מתרגש, לכן אני אקרא. יש ונגמרה תקופה. מביטים לאחור ומנסים לזכור. מה היה? איך היה? מה עשינו? איך עשינו? אבל כשנגמרת תקופה, דווקא מביטים קדימה. אל עבר העתיד, אל הדברים שנעשה לרוב, על המשפחה, ילדים, נכדים. שאיתך כולנו צועדים באושר, בשמחה ובאהבה. אזי מאחל לך מכל הלב האהבה בהצלחה. ממך לכל אורך הדרך בעלך. מלצידי הולכת לאורך המסע. אמא היקרה שלי, אני אוהבת אותך הכי בעולם, ואני מאחלת לך שתהני מכל שנייה בפנסיה, בחופש, תבואי לבקר אותנו ואת כל הנכדים, והכי חשוב, תהיי בריאה ומאושרת. נאוה, אני מאחל לך שתבואי לגור לידינו ותעזרי לנו עם הנכדים, כי את לא באה מספיק, סתם. אנחנו אוהבים אותך, שתהני מהפרישה ושתעשי חיים משוגעים, ושנבלה הרבה זמן ביחד, מתים עלייך. רק תחבקיני ותראיני יקרה לי מכולם. היי נאבוצ'קה, מזל טוב לרגל יציאתך לפנסיה. תעשי חיים, תקראי את העולם, תבואי לבקר אותנו הרבה, תעשי לנו גם הרבה בייביסיטר, שיהיה המון בהצלחה. אל תתרגשי יותר מדי מהפנסיה, יש אנשים שחולמים להגיע לשם, כמוני למשל. אבל עוד קצת זמן אנחנו נצטרף אלייך קרן ואני לפנסיה, ויהיה בכלל פנן. אז המון מזל טוב, ונתראה בקרוב. אמא, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם, ושתצאי לפנסיה ותהני מכל רגע, ומאיתנו ומהנכדים, ומאחלים לך רק טוב, אוהבים אותך המון. לא נשברת, אף פעם לא טועה, את הדמעה שלי מוחה. היי נאוה, מאחלים לך מזל, מזל, מזל טוב לרגל הפרישה שלך, שתהני מהחיים, מהמשפחה, מהנכדים, מהבנות, מהגיסים, מנועם ומכולם מהחיים האלה. אוהבים אותך המון המון המון, שיהיה באושר, בריאות, אהבה וכל מה שתרצי. ביי! עולה, סיבוב, עכשיו סיבוב. סיבוב, יופי, עכשיו ידיים למעלה. אמא יקרה, אני כל כך מתרגשת שאת מתחילה פרק חדש בחיים של פנסיה ושל חופשה והנאה וכל הדברים שאת רק אוהבת את יכולה להגשים ולעשות עכשיו, וזה באמת עכשיו הזמן שלך אחרי שעבדת כל כך הרבה שנים ונתת לנו ולעבודה. אז זה הזמן ליהנות, להתחיל לעשות חיים, לקייף, לבקר את הנכדים, ליהנות עם אבא ולעשות כל מה שאת אוהבת. מתה עלייך ומחכה לראות אותך בקרוב. בחום שלא נגמר
נבושקה, אנחנו מאחלים לך לקראת הפנסיה, יציאה לפנסיה, הצלחה, אושר, אהבה, נכדים בריאים ושמחים, שתמצי כל רגע ורגע בחופשה הזאת, תהני ממנה, תחווי אותה. כן, אמא, דברי. כן, גם אני מאחלת לך הרבה בריאות, שתגדלי את כל הנכדים בנחת, עם בריאות שמחה, חיים טובים, ותמשיכי ליהנות כמו שאתם יודעים. אהבה יקרה, שיהיה לך הרבה שמחה ואושר. אני מקווה שבאמת תקחי את החופשה הזאת ותעשי איתה את הכי טוב שאת רק יכולה. שיהיה לך הכי כיף בעולם, תמשיכי ליהנות מהבנות, מהנכדים, מהנכדות, ושיהיה לך רק כיף. ונצלי את התקופה הזאת לשמחה ולאושר. ובעיקר, בעיקר תהני מאלי, הבעל שכל כך אוהב אותך. ואנחנו גם כן תמיד אוהבים אותך, תמיד מתרגשים לקראתכם ושמחים, ומאוד מאוד נשמח אם תגיעו אלינו בקרוב לביקור. היי, נבל מתוקה שלי, אני רוצה לברך אותך לרגל הפרישה, ואני מאחל לך באמת המון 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 הצלחה, ואני מקווה שסוף סוף תבואי ותגורי בהרצליה על יד הנכדים וגם על ידינו. אוהבים אותך, ביי, בהצלחה.